ליבה וליבתה הרוח. אם יש בליבויו כדי ללבותה חייב, ואם לאו, פטור. אז מה כתוב בברייתא? שהיות והוא לא ליבה את האש לבד, אלא האש לובתה גם על ידי הרוח, אז כאילו מי אשם בזה שהאש הייתה גדולה מספיק כדי לשרוף את הגדיש או את הקמה? הוא והרוח. הוא לבד לא היה ליבוי שלו, שהוא שפופו ומנפנף, לא היה מספיק, האש הייתה נכבה. איך האש גדלה ונותה אש רצינית? על ידי הרוח. אז כתוב ליבה וליבת הוא הרוח, אם יש בליבויו כדי ללבותה חייב, ואם לאו פטור. מה פירוש? אם הליבוי שלו... מספיק גם בלי הרוח, הולך אחורה לתוספות. פרשרי, אתם רואים, ליבתה הרוח כולם פטורים. פרשרי זה ברוח מצויה איירה. כדי משמע בגמרא, זה סתם ליבוי ברוח, מאירה ברוח מצויה. ודפריך על ה... ולב כזורה ברוח מסלדת. בינתיים אני לא נכנס לפרטים שלו, שאני רוצה רק מלמעט. התוספות אומר שהגמרא מקשה קושיה. הגמרא מקשה קושיה, מדוע ליבה וליבת הוא הרוח הוא פטור. מה זה שונה מזורה ורוח מסייעתו שהוא נעזר ברוח? אומר התוספות, ברור שיש הבדל גדול. זורה ורוח מסייעתו, הוא לא הולך לזרות כשאין רוח. מתי הוא הולך לזרות? כשיש רוח. אז הוא יודע שיש לו. אם כן, גם באש, מאחר שהגמרא מקשה קושייה, אז סימן שגם באש מדובר שהוא יודע שיש רוח. ואז השאלה, אם הוא יודע שיש רוח, מדוע הוא פטור? ואם תאמר, כיוון שמתלבא ברוח מצויה, זה היה של התוספות, התחייב האחרון של הנחת העצים או האש. ובכל דוח תאש לכאן שמתחייב לעניין אש ושיכול להזיק ברוח מצויה. אז אם הוא יצר אש, שאם הרוח זה יוכל להזיק, הוא חייב. לא בהיגיון, אלא הוא חייב, יש תמרות שהוא חייב, כגון אבנו סכינו ומסעו שהניחם בראש גגו, ונפלו ברוח מצויה והזיקו, זה בפרק ראשון, תחילת פרק ראשון, תולדה של אש. אבנו סכינו ומסעו שניחם בראש גגו, ונפלו ברוח מצויה, ובתחילת פרק הכונס, חופף קמת חברו בפני הדלקה, דמת ילה ברוח מצויה, אדם רואה אש שהולכת, והוא עושה חשבון שהאש לא תדליק את השדה של השני, כי יש שביל של, עשו שביל אש, ככה מין קרחת שהאש לא תעבור. אז נורא חבל לו שהשדה של החבר שלו לא יישרף. זאת אומרת שבושה וחרפה יש אש, הזדמנות כזאת, והשדה לא יישרף. אז מה הוא עושה? הוא עושה גשר. מה, איך הוא עושה גשר? לוקח קמה, שם את הקמה על השביל, ואז מה יקרה לאש כשהאש תגיע? היא תדליק את הקמה, והאש תעבור לשדה של חברו. היא כופף קמת חברו. בפני האש, ומדובר שהאש תגיע אחר כך, לא אחרת הוא עשה מעשה בידיים, ודאי שפייס, אלא מדובר שהאש תגיע ברוח מצויה. אז אם כן קשה, מדוע, אז רואים שכשאני עושה מעשה, שבגללו האש כשהיא תבוא ברוח מצויה, האש תשרוף, אני חייב, מדוע ליבה וליבת הוא הרוח פטור, מה הסיבה? זאת אומרת הרי, ואין לחלק משום דבהנו, אין מחוסר אלא הולכת האש באלמה דרוח מצויה, אבל כאן מחוסר ליבוי ואין שם עליו, ולא קרינן והמבעיר את הבערה. אומר התוספות, היה לך פה תיעוץ ליטאי ישיבתי מעולה. אין לדבר שם של אש אם הוא לא מלובה. אחרי שאתה תלבה אותו, זו כבר אש, ואז אתה רק מעביר את האש. אבל ככה, האש לא נקראת אש אם היא לא להבה.
זאת אומרת, התוספות, איך קוראים, איך אני אמרת, זה מכבסת מילים. זה פשוט עניין שאת ממציא הגדרות והולך עם ההגדרות, אבל אין איזה שם אש. מה פתאום? אש זה כל דבר שיכול להזיק. אבנוס הכינור מסעוי שזה שם אש? מה פתאום? ממתי לאבנוס הכינור מסעוי יש שם אש? מדוע אבנוס הכינור מסעוי הם שום אש? כי זה יכול ללכת ברוח מצויה ולהזיק אותו דבר. כל דבר שיכול ללכת ברוח מצויה ולהזיק, הוא קיים. אז אומר התוספות בפרק כמה, אמר, הוא קצת מביא ראיה מגמרא מפורשת, כחלת כמה דשביק מאמיה אמיה ואזלה, אף שמתנדנדת בטלטולו מאמיה אמיה ואזלה. האם דרכה להתלבות אם לא היה מאמיה אמיה ואזלה? אם היא דרכה להתלבות על ידי עצם המסירה שהוא מסר לחרש, המטלטלה היה מוסר לו חייו. החינם יהיה האחרון חייו, אף על פי שמחוסר ריבוי. ויש לומר, בליבתו הרוח, במתניתין, קאי אבא אחר בליבה. והשתהה בליבה, בליבתו הרוח, כברייתא דגמרא. כלומר, ודאי שמי שהדליק את האש, ודאי שהוא חייב. אלא מה? בעצם הדליקו את האש, לא קרה כלום. הדליקו את האש, לא קורה שום דבר. בא מישהו וליבה את האש, ועשה מזה שריפה, ואז ליבתו הרוח. אז זה ליבה וליבתו הרוח, שהוא פטור כי הוא, בלעדיו לא היה ליבוי. וכן משמע לישנא דכולם, ובאין בליבויו כדי ללבות, ולא ברוח בעצמו כדי ללבות, כמו שאפרש בגמרא. אז התוספות לא פתר שום דבר, הרי לא פתר שום דבר, זה דוחק מאוד מאוד גדול, והוא לא עזר לנו להבין כלום. מדוע הוא לא עזר לנו להבין כלום? כי עדיין השאלה, ליבה וליבת הוא הרוח, הוא לא יכול ללבות לבד, בליבוי שלו אין מספיק כדי ללבות. ולא ברוח בעצמו כדי ללבות, אז התוספות מקשר את זה אחר כך, לשניים שעשו דבר, זה אינו יכול וזה אינו יכול, אז שניהם חייבים. אבל השאלה, מה הסיבה, אז השאלה חייבים או לא חייבים, זה אנחנו נראה בהמשך. אבל השאלה הגדולה שיש כאן היא, מה אכפת לי שאין בליבויו כדי ללבות? אבל הוא יודע שעם הרוח, זה יתלבא, מדובר על רוח מצויה, אז מדוע הוא פטור? מה הוא ענה על השאלה? הוא שאל מדוע כשאדם ליבה וליבת הוא הרוח, הוא פטור אם זה ברוח מצויה. הרי הוא יודע שיש אש. אז מה מתרץ פה אתו? זה הליבוי שלו לא מספיק. אז מה? הליבוי שלו לא מספיק, הליבוי שלו בצירוף ליבוי הרוח, זה מה שידליק את האש. אז מה התירוץ של האש? הקושייה של התוספות היא בעצם בדיוק הקושייה שהרב שאל לפני התוספות, נכון? מההתחלה. כן. ובחינם דחק לפרש, וליבת הוא הרוח, חיים ליבה וליבת הוא הרוח. אלא נראה לפרש וליבת הוא הרוח, היינו שליטה הרוח בפני עצמה, ברוח שאינה מצויה. וליבה וליבת הוא הרוח בגמרא זה בין מצויה ושאינו מצויה, וכגון שקודם ליבויו כבר בא הרוח שליבתו בסוף, איזה רוח שיהיה. ומאחר שבא כבר, כך שאינה מצויה כמצויה. רוח שאינה מצויה שהיא עכשיו, אז היא כמו מצויה, מה אכפת אם הרוח היא רגילה או לא? הרוח כבר התחילה לנשור. אז מה זה משנה אם מצויה או לא מצויה? היא פה. אז הוא אומר, וכן משהו מתוך תירוצו של רבא, בגלל דמעיקר העסל כדדת שמעיקר ברוח של הסופי, וכן משהו בירושלמי. אבל ברוח שהעולם מתנהג בו חייב. רבי יוחנן ברש לקיש, רבי יוחנן, אפילו ברוח שהעולם מתנהג בו, בעדים הוא בא ובעדים שלו. כלומר, מה אומר התוספת, התוספת אומר, שרוח מצויה זה רוח שיש תמיד. והאדם חייב ברוח מצויה. רוח שאינה מצויה והיא קיימת, כבר קיימת, אז היא דומה לרוח מצויה, או דווקא לא. כשהרוח היא באמת רוח שהעולם לא מתנהג בה, היא תופעה לא רגילה. האדם ליבה ואמר, וואו, יש הרוח מזרחית חזקה, איזה יופי, הלך, כל השדה של השני הלך, אז הוא לא חייב. אז למה, מה?
מה שכתוב פה בתוספות הוא לגמרי מוזר. בוא נניח שהוא לא עשה את זה בכלל, עשה את זה ברשלנות, אבל הוא ראה שיש רוח חזקה, זה לא רוח שעולם מתנהג בה, והוא הדליק את האש, אז הוא יהיה פטור, למה שיהיה פטור? ברור, השאלה הראשונה ששאלתי היא שאלה כזאת, אדם מתרשל באש רוח, והוא מודע לתודעה, מה אתה מרוויח מהמדע? הרוח באה לפני קורה וכל זה, מדובר שהרוח כבר הייתה, אז לכן בזורה הוא חיה, אבל באש הוא פטור, כי זאת רוח שהיא לא מנהג העולם. אם זה רוח שלא מנהג העולם, אז אתה פטור. השאלה? עכשיו, הגמרא אומרת, תנו רבנן, ליבה וליבת הוא הרוח, אם יש בליבויו כדי לבותה חיה, ואם לאו פטור. שואלת הגמרא שאלה בהלכות שבת, עמי, להבי כזורה ורוח מסייתו. והאדם חייב בשבת, זה נחשב מעשיו, ככה הוא לא תעשה כל מלאכה. הגמרא אפילו אומרת בכיבוי שמעשה הוא אסור, גרם המותר בשבת, גרם של מלאכה מותר, ודיברנו על גרם כיבוי, ואז הגמרא אמרה, אתה רואה שזורה ורוח מסייתו, הוא עשה את המעשה. מדוע באש, אם הוא ליבה וליבת הוא הרוח, מדוע הוא פטור? גם זה מוזר נורא. כלומר, זה כל כך פשוט שהוא חייב, שקשה להבין מדוע צריך להתערב משבת. למה? מה אני צריך משבת? הרי זה יכול להיות רוח מצויה. אז אומר התוספות, אומרת הגמרא, יראה את התוספות עוד רגע, רב אשי אמר, כי אמרינן זורה ורוח מסייעתו, הנמיל עליין שבת, המלכת מחשבת עשרה תורה. אבל אחר גרמה באלמה הוא, גרמה בנזקין פטור. עכשיו בואו נלך ללשון, גרמה באלמה וגרמה בנזקין פטור. לפני כן היה כתוב, מה הייתה מדמעשיו גרמו לו, או צוות הגרש גרמה לו, או דהו ודאי מעשה לידי גרמו. ומה אני אומר? זה עם אחרי שוטה וקטן. ופה כתוב שאני גרמה באלמה. מה זה גרמה באלמה? הרי אש לכאורה זה תמיד גרם. והתורה חייבה על אש מכיוון שאתה הדלקת אש ולא נזהרת, אתה חייב. הרי ברור שאש אתה לא חייב רק אם אתה הדלקת בגדיש של השני. הרי ברור שכתוב בתורה כי תצא אש ומצאה קוצים. אז ממילא מדובר על אש שמתפשטת. אז מתי זה גרמה ומתי זה לא גרמה? אז רבי יוחנן וריש לקיש חלוקים בשאלה אם אישו משום המונו או אישו משום חיצה, ואנחנו עוד נדבר על הדבר הזה. אבל השאלה, יש פה שאלה כאילו, אנחנו רוקדים מסביב לנקודה ואנחנו לא מתייחסים אליה. אנחנו רוקדים מסביב לנקודה שרשלנות באש הייתה צריכה לחייב לשלם, ופה כתוב שלא חייב לשלם. זה מין פיל בחדר שאנחנו לא מדברים עליו. אנחנו שואלים אם זה גרם ככה, אם זה גרם על ידוי של הרוח, ומה שנה מזורה ורוח מסייתו, ולא אומרים, תבין, האדם הזה התרשל באש, מדוע הוא בטור? כל זה כל החידוש. באב של אש. נכון. גם באב של שור. השור שלך הולך ומזיק, הוא הולך ומזיק, לא אתה. אתה התרשלת מלשמור אותו, הצד השווה שבהם, שדרכם להזיק, הוא שמירתם עליך. לכן כל זה שייך למשנה, הצד השווה שבהם, שדרכם להזיק, הוא שמירתם עליך. אז כל מה שכתוב פה זה הזוי לגמרי. והתוספות בליבה, בליבת הוא הרוח, כותב בשאין ברוח בפני עצמו כדי ללבות מהירי, דאי בשיש בו כדי ללבות, אפילו כשיש בליבוי המלבה כדי ללבות, למה התחייב? דבלב אי הוא נמי היה הולך ומזיק. כן? אז הרעיון הוא כך, יש לך אש, יש לך כבר אש, אתה לא הדלקת, אתה לא עשית שום דבר. מה אתה עושה עם האש? אתה מלבה,
אבל הרוח הייתה מלבה גם כן. אז אומר התוספות, איזה זיקה יש לך לאש, אתה ליוויתה, אבל בלעדיך זה גם היה, גם כן האש הייתה דולת. מאחר שבלעדיך זה גם היה קורה, מדוע אתה חייב? זאת שאלת התוספות. האם זאת שאלה טובה או לא? אבל גם בלעדיך זה היה מזיק. אז למה אתה פטור? מה הסיבה שאתה פטור? זה לא האש שלך, כאילו, כן? למה אתה לא הדלקת את זה? וזה לא האש שלך. זה מה שאמר התוספות מקודם. התוספות מקודם אמר, וכיוון שמתלבא ברוח מצויה, התחייב האחרון של הנחת העצים והאש. אז האש הוא של המדליקים, אבל אם מישהו אחר הדליק ואני ליביתי, ואז היה מתלבא על ידי הרוח, מדוע אני חייב? אז התשובה, שברוח זה לא היה מלבא, בלעדם זה לא היה מתלבא ברוח. אלא ודאי שאין ברוח כדי ללבות מים. ולכך כשיש בליבויו כדי ללבות, חייב המלבא, כי הוא עשה הכל. כמו זה יכול וזה אינו יכול, וחשיב אינו יכול מסייע שאין בו ממש. ואם אין בליבויו כדי ללבות, אף על פי שגם ברוח אין כדי ללבות פטור, זה לא מחייב משום אישו, אלא אם כן עשה כל כך בפני עצמו ולא סיוע הרוח, או דבר אחר שיוכל להביא ברוח מצויה אחר גמר המעשה שלו. דאחי משמע מבהיר את הבעירה, שמפני עצמו עשה את הבעירה, שיכול להזיק ברוח מצויה. ולכך כאן פטור, ובלב ליבוי לא הייתה יכולה להזיק, והליבוי בגמר עשייתה לו המסע המלבה בפני עצמו. מה אומר התוספות? הוא אומר כך, יש במחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון וגם רבי מאיר, אם מתקלים בתוספתא, שלוש דעות בשני אנשים שעשו עבירה ביחד. שני אנשים שיצרו עבירה ביחד. אז הגמרא, אם ניקח את הברייתא גם כן, מדברת על שלושה מצבים. מצב אחד, שכל אחד היה יכול לעסוק בעצמו את זה. רק, עשו את זה ביחד. מצב שני, שאחד יכול ואחד אינו יכול. מצב שלישי, ששניהם אינם יכולים, אלא איך הם עשו את זה? וזה ביחד. הדוגמה, למשל, לשאת מסע, המשנה מדברת על לשאת מסע ברשות הרבים, ארבע אמות ברשות הרבים, כאשר זה כבד ואחד לא יכול לקחת, רק שניים יכולים לדעת. מה הדין? אז יש בזה מחלוקת, כמו שאמרתי, רבי יהודה, רבי שמעון ורבי מאיר. רבי מאיר הוא הכי פשוט, הוא אומר, שלעולם אין חיוב כששניים עשו עבירה. כתוב בעשותה, אז זה רק אחד שעשה ושניים שעשו. רבי יהודה אומר, אם זה יכול וזה יכול, אז שניהם חייבים. זה יכול וזה אינו יכול, הגמרא מסבירה שרק היכול חייב, ושאינו יכול לא חייב, כי הוא רק מסייע. כי הרי אחד היה יכול לעשות לבדו, והשני הוא אפילו לא חיוני בשביל המלאכה, לכן רק היכול חייב. רבי שמעון אומר, שניהם יכולים, אז שניהם פטורים, רק שזה אינו יכול וזה אינו יכול, אז שניהם חייבים. אז אומר התוספות, מה קורה בליבה, בליבת הוא הרוח, אם הוא יכול ללבות לבד והרוח לא, אז הוא עשה את הכל, הרוח לא תלבה, הוא עשה את הכל. ואם אין בליבויו כדי ללבות, וגם הרוח לא הייתה מלבה, אז זה אינו יכול וזה אינו יכול. לפי דעת רבי שמעון, מה ההלכה? ששניהם חייבים, ואת הרוח אני לא הולך לחייב. אבל הוא חייב. הוא חייב כי זה אינו יכול וזה אינו יכול, שניהם חייבים. אז למה הוא פטור שהוא מדליק את האש? אומר תוספות, המבהיר את הבעירה, אני לומד שהוא לבדו מבהיר את הבעירה בלי סיוע האש. ואם הוא לא יכול להדליק את הדלקה בלי סיוע האש, אז הוא פטור.
אז בואו נסכם מה שאומר התוספות. התוספות אומר שהוא לבדו לא יכול ללבות את האש, והרוח לבדה לא יכולה ללבות את האש, עד שתור, וזה מה שהגמרא שואלת. אבל מה הנימוק של בתור? כי בתורה כתוב המבעיר את הבעירה, הוא צריך להיות המבעיר בלי סיוע של דבר אחר, ועל זה הגמרא שואלת, הרי גם במסייע הזורה ורוח מסייעתו, גם כן היה צריך להיות פטור, כי הוא לא עשה מלאכה לבד, והוא חייב, זורה ורוח מסייעתו חייב, ורב אשי אומר, בעניין שבת, שאתם רואים את התוספות, ארבע שורות מתחת לשורות הרחבות, רב אשי אמר, כי אמרינן זורה ורוח מסייעתו, אני מעניין שבת, המלאכת מחשבת עשרה תורה, וכשגורם לזרות את הקש, הרוח המסייעתו, המלאכת מחשבת, ולהכי חייב בגרמת זריעה זו. אבל עושה מלאכה של זריעה בפני עצמו, לא מקרי זורה. אבל מבעיר זה אחרת. מה אומר התוספות? זאת אומרת דבר כזה, מלאכת מחשבת היא האופן הרגיל שבו אני עושה את המלאכה. כשהתורה אמרה שבמשכן צריכה להיות מלאכת מחשבת, אז התורה אמרה שהמשכן צריך להיעשות בדרך הרגילה שעושים את המלאכה. אני אמרתי לכם כדבר פשוט, רש"י במסכת ביצה בדף ג' אומר מה זה מלאכת מחשבת? מלאכת האומן. כמו שהתרגום מתרגם, עבודת אומנים, זה מלאכת מחשבת. ולחשוב מחשבות, אומר התרגום, ללמד אומנות. אומן, לא אומן. אומן ואומן זה שני הפכים. האומן עושה מה שבראש. האומן, מה הוא עושה? לא שלא עושים. אומנים שלפניו. אז מלאכת אומנות היא מלאכת מחשבת, ומה היא מלאכת אומנות של זריעה? עם הרוח. יעיל, טוב, אומן עושה באופן יעיל. אבל אם אתה זורה בלי רוח, כלומר אין לך רוח, ואתה זורה ורק אתה שרק להעביר ממהר מנפנף כדי שהקש יעוף, אתה פטור. מדוע אתה פטור? כי זה לא מלאכת האומן, זה לא יעיל. ברור? אז אומר התוספות בזורה ורוח מסייעתו, הגמרא מסבירה שרק כך הוא חייב, כי זה מלאכת מחשבת. למה הוא צריך להסביר ככה? אני מסביר את זה, זה ההסבר היחיד שיש. אבל במזיק כתוב שלם ישלם המבעיר את הבעירה. זה לא צריך להיות כדרך שאנשים עושים. נכון שזה מאוד יעיל להשתמש ברוח כדי ללבות, אבל בנזיקין אתה לא הולך על פי היעילות, אלא כתוב המבעיר את הבעירה. רק אם אתה האדם היחיד שמחמתו באה הבעירה. אבל אם הבעירה באה גם על ידי רוח, אז אתה פטור. זה מה שאומר התוספות. תסתכלו שוב ככה, כאן. והתורה בשורה השלישית בתוספות, והתורה לא חייבה אלא מבעיר ולא הגורם. למרות שזה יהיה הדרך הרגילה להבעיר, נכון, נכון. ולהכי חשיבה הדרמה לעניין האש, יכול גרמה בקיימנן, גרמה בנזיקי פטור. אז השאלה האם הדבר הזה פותר לנו את הבעיה. זאת אומרת, מה אני אומר? שאדם שמשתמש ברוח כדי להמאיר את האש, אז האדם פטור, אף על פי שזאת הדרך, כי התורה אמרה, זה גזירת הכתוב, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. אומר תוספות בהמשך, ואחר גרמה בנזיקינו, אתם רואים תוספות שורה אחת, תוספות קצר, תוספות אחד לפני הסוף, נראה דאם שניים הביאו עצים ואור, וליבו שניהם, שניים שהדליקו אש, ואין בכל אחד כדי ללבות, פטור. כי אין מבעיר אחד את הבערה. ודבר תימה הוא אומר תוספות. ובאמת זה תימה. מדוע זה תימה? כי לכאורה מתי אתה חייב? כאשר אתה מודע לתוצאה, אתה מדליק, ואתה יודע שהאש תלך, אז אתה חייב. וזהו.
לכן השאלה פה, בתוספות הקצר שכזה בשורה אחת, פורק את כל מה שהוא אמר למעלה. הוא אמר, הוא בנה תשתית למעלה, שכתוב במבעיר את הבריפה, והוא שאל מה ההבדל בין זה לבין, מבעיר את הבעירה, מה ההבדל שכתוב במבעיר, הוא מבעיר לבד, כך הוא מסביר את הגמרא, ואז הוא אומר, מה פתאום? אז לפי זה שניים שהבעירו בעירה ביחד, שניים פתורים, מה פתאום? למה התוספות כותב שניים הביאו עצים ואור וליבו? כי במשנה היה כתוב שהאחרון חייב. וברור שהאחרון חייב, כי האחרון הוא זה שעשה את המעשה. אבל אם שניים פשוט הקיקו אש יחד, אומר תוספות, הם יהיו פטורים, כי אתה לא יכול לזהות את המבעיר, את הבעירה. טוב, לפני שנענה על השאלה הזאת, אני חושב שהתשובה היא יסודית מאוד, היא הקדמה מאוד חשובה, לכל הדין של נזקי ממון, אבל אני רוצה לראות קטע בשך. בסימן שין פי וב, ככל של משפט. חילוק שבין גרמה בנזקין, שהוא בטור, לדינה דגרמית. עכשיו, גרמה ודרמי מבחינה לשונית הם אותו דבר בדיוק. רק זה כאילו שאני אומר, אם למדתם פעם טיפה מתמטיקה, אז יש איבר ראשון בסדרה יכול להיות A, ויש סדרה נוספת מקבילה שהאיבר שלו הוא איתן. זאת אומרת, זה פשוט אותו דבר, האיבר הראשון, רק זה בסדרה הזאת וזה בסדרה הזאת, או זה המספר וזה הנגזרת שלו. עכשיו, גרמה וגרמי זה אותה מילה, רק כאילו גרמי זה גרמה עם תג, גרמה מיוחד. קיימלן כרבי מאיר, הדבר הזה, טוב, אני אגיד לכם מה שכתוב, קיימלן כרבי מאיר, ודאים דינה וגרמי, מה פירוש? שהוא חייב בגרמי. ואז יש פלפול גדול בראשונים, ממש פלפול ענק, מה ההבדל בין גרמה וגרמי? זאת אומרת, לכאורה ברור שגרמה בנזקין פטור. אנחנו למדנו את זה בגמרא שלנו, בדף סמכת, ראינו את זה, שגרמה בנזקין פטור. גרמי חייב. כן, גרמי זה גם כן אדם שגורם להזיק, כתוב שהוא חייב. מה ההבדל? מתי הוא חייב ומתי הוא פטור? אז יש בדבר הזה שתי גישות עקרוניות. ושתי הגישות העקרוניות האלה הן באמת אחת היא מאוד מסורבלת ומאוד לא אלגנטית. היא לא נותנת לך כלל, היא פשוט אומרת כל מיני פרטים. ו... דרך אחת, שנייה, היא מאוד אלגנטית. הדרך הלא אלגנטית היא הדרך של התוספות. וזה מה שהרמב"ן טוען כנגדה. התוספות אומר, ואגב, מה שהתוספות אומר זה מה שמקובל במשפט הנזיקין בין זמנינו, בעולם המערבי. שגרמה בנזיקין בעצם חייב. אבל כדי שהוא יהיה חייב, צריך שתהיה זיקה משמעותית בין הגורם לבין הנס. אבל אם הגרמה היא עקיפה, אז הקשר בין הגרמה לבין הנזק לא קיים. אני אתן לכם קודם כל דוגמה, לא מתחום הנזיקים, מתחום אחר לגמרי. כשיש מלחמה, במלחמה שעם ישראל בסכנה, אז יש שאלה האם מותר לייצר, האם בתי חרושת של נזק ותחמושת יכולים לעבוד? התשובה היא כן, כי אולי תיגמר את התחמושת ויצטרכו אותה. אבל אז השאלה היא, אולי בתי החרושת בכלל יוכלו לעבוד? כי אחרת לא יהיה כסף לשלם עבור הנשק והתחמושת. זאת אומרת שכל בתי החרושת יכולים לעבוד. אבל אז גם, לא בזמן מלחמה בתי החרושת יכולים לעבוד, כי ברור שתהיה מלחמה מתישהו. זה דבר שהוא ברור במדינת ישראל, ולכן
אם בתי החרושת לא יעבדו, לא יהיה כסף לשלם. לא יהיה כסף לשלם, אבל למה? חבורת החמושת. למה שהם לא יוכלו לעבוד מלכתחילה? מה? כאילו למה אני צריך להתיר להם לעבוד? בשבת, בשבת. אה, בשבת, אוקיי. עוד שאלה, על כל פנים, אז אם כן, כל מי שעובד בשבת, אז הוא תורם למאמץ המלחמתי, לא המאמץ המלחמתי שעכשיו, המאמץ המלחמתי העתידי. מה ההבדל? אז יש ניסיונות למצוא הבדלים בהגדרה. כלומר, שיש הגדרה מסוימת, אני יודע מה זה, למה העבודה של בית חרוש מותרת רק במקום שכבר הנסיבות של פיקוח נפש קיימות, כן או לא, זאת שאלה. אבל הדרך הפשוטה יותר היא דרך יותר מסורבלת. היא פחות עם הגדרות והיא יותר מסורבלת. היא אומרת, זה תלוי כמה זה ישיר. בסך הכל זה ברור שכאשר יש מלחמה, ובמיוחד בחברה, במשק, שההתנהלות שלהם, כמו שדיברנו פעם פרקטלית, שכל דבר קטן יכול לשנות את כל התהליך, זה לא משהו יציב שאתה יכול, לפעמים יש דבר קטן, אבל אם הדבר נפנוף כנפי הפרפר יכול לגרום לאויתן. המערכת היא לא יציבה, אז אתה לא יודע מה יגרום, מה יסייע למלחמה, אבל אף אחד לא, למשל לא חלם, כשדיברו על הרפורמה המשפטית, שהניצחון של הימין יביא את המלחמה. אבל זה פחות או יותר כנראה מה שקרה. והשאלה היא עד כמה הדבר הזה ישיר, עד כמה שהגורם הזה ישיר, כי הכל גורם בתוך מערכת של רשת ושל השפעות הדדיות מאוד מאוד מורכבות, אז כמעט הכל גורם לכל. ואז השאלה איך אתה מזהה גורם ואתה מאשים אותו. או, אני יכול לעשות אותו בשביל שבת, זה היינו הך. כי באותו הרגע שדבר הוא גורם למשהו, אם זה גורם להצלת נפשות, אני יכול לעשות את זה בשבת. אם מניעתו תתרום לאותן חיי אדם, אז אני לא אמנע אותו, אני אעשה אותו בשבת. דבר בנזיקין, דבר שגורם לנזק, אני אומר שחייב עליו. אז איך אתה מזהה את זה? אין לך ברירה, אלא לקחת מקרה באופן פרטי, בלי כלל, ולחשוב האם הדבר הזה ישיר או לא ישיר. עד כדי כך שאתה אומר, תשמע, זה דבר עקיף מאוד, ואני לא יכול להגיד שהוא דורם. מדוע? לא, בלי שום סיבה מיוחדת. זה מה שאומר התוספות. יכול להיות שבשבת שאלת עד כמה זה ישיר, אני אבחן אחרת מאשר בבבא קמא, בנזיקין? בנזיקין אני צריך את זה עוד יותר ישיר מאשר בשבת? עוד פעם, השאלה אם זה ישיר או לא ישיר, זאת השאלה של דרמה בנזיקין. אבל השאלה היא מה נחשב ישיר ומה נחשב לא ישיר, אין איזה כלל משכנע. אני אחמיר לצורך העין בפיקוח נפש בשבת, ולכן הגדרת הישיר יהיה רחב יותר מאשר בנזיק. כאילו, בכל תחום יהיה לי... אולי יכול להיות שכן. יש עניין של גרם קיבול, יש גרם קיבול שהוא מותר ויש שהוא לא מותר. במסכת שבת, לגבי לשפוך מים על דברים שלא נדלקו, האם זה מכבד, או חביות של המים, שמותר לשים חביות של חרס חדשות שהאש תשבור אותם ואז הם יחבו את האש. אז האמת היא שכולם מנסים למצוא לדבר הזה כלל, אבל הבעיה שיוצרים את הכללים ממקרה אחד ומשני מקרים, וזה לא עובד נכון, ובסוף זה לא עקבי. אז לכן באמת התוספות, מה שהמקרים של גרמה וגרמין, זה מה שהיה נראה יותר קרוב או יותר כן, אז אתה אומר שזה תלוי בשבת המזיקים, זה יכול להיות, אבל הנקודה היא שאין בדבר הזה כללים, אלא שיש בזה פרטים.
האם אתה יכול לאסוף את הפרטים ולבנות מתוך הפרטים כלל, שנקרא באופן אינדוקטיבי, לקחת את הפרטים ולבנות מזה כלל? לא יותר. תוספות לא, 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 לא אמר שעלה בידו מכל הרבה הפרטים של דרמה ושל דרמי לבנות כלל. אבל זה מאוד מסובך, ולכן אם תחפשו גרמי אפילו בשולחן ארוך, זה מסובך. כן. קרוב ורחוק, זה נשמע הגדרות על ציר הילה והלול, כמה זה ישיר או לא ישיר, אבל זה לא בודק השאלה כמה אחוז מה... למשל, זה וזה גורם, או לבטא ורוח מצויה, זה לא שאלה של כמה זה ישיר, זה שאלה של איזה חלק מהתוצאה אני אחראי לה. יהיו עוד גורמים. כן, אבל השאלה אם אתה מחלק את התוצאה בין הגורמים, שבלי הגורם הזה זה לא היה קורה. בלי הפרפר לא היה קורה אוריקה. אבל הפרפר הוא רק פרפר. הרעיון, אני הסברתי לכם פעם, אני חושב, באחד השיעורים, שכאשר דברים הם במצב קריטי, על פי התהום, הדבר הקטן ביותר יכול להפיל את זה מהתהום. אז עכשיו אתה שואל, מדוע זה נפל על פי התהום? כי היו דברים שהפכו את זה קריטי, כל מיני התנהגויות ודברים ששמת נניח בערימה או במכונית או בכל דבר, שזה הגיע לפי התהום, או הדבר האחרון הוא זה שהפיל התהום. אז כמה אחוזים? כמה אחוזים זה... נניח, דיברנו על ערימה, על החול שיש בה, לעומת דברים אחרים שיש בה. עכשיו, זה לא נכון שזה תלוי אפילו בכמות היחסית של חול, כי בלי הגרם האחרון זה לא היה קורה. אז זה דבר שהוא די קשה להגדיר. מה אני עושה כאשר די קשה להגדיר? אז אני לא יודע, אני לא חושב שאין לנו כלים לשפוט. אני לא שופט כל דבר לפי ההגדרות. אני יכול לומר, נראה לחכמים, או נראה לנו שהדבר הוא כך, או נראה אחרת. מדוע זה נראה? לא צריך להסביר. והרמב"ן אומר משהו אחר. כלומר, הרמב"ן לא אהב את הדבר הזה. אז כתוב, הנה ראיתי כתורים את השח בסימן שין פי ו', הנה ראיתי הרמב"ן העריך מאוד בדינא דגרמי בסוף חידושי בבא בתרא שלו. והתחלתי לעשות חיבור ואור ופלפול על דבריו. השח אהב את הדברים האלה, שזה קובץ של דינים שעוסקים בשאלה מושגית. הוא כתב תקפו כהן על תפיסה, הוא כתב גבורת אנשים על נאמנות של אישה לגבי הנישואים שלה. הוא כתב קונטרס בדינא דגרמי, והתחלתי לעשות חיבור ובאור ופלפול על דבריו. אך באשר כי ראיתי עיקר יסודו שסובר שדינא דגרמי דאורייתא הוא, ובחמת זה היה מוכרח לחלק בחילוקים איזה נקרא דינא דגרמי ואיזה גרמה, כדי שלא יסתרו זה את זה, ועל כן הוא היה צריך להאריך בזה, ולא יצא מזה. זה בעצם השלושה המתכוון, הוא הסתבך ולא יצא מהפסוק. מה פירוש הדבר? הרמב"ן מנסה לתת כללים, הגדרות. אבל אם זה דין דאורייתא, אז אתה צריך שזה יהיה עקבי. ואז אתה אומר, הוא מצא שהכללים לא עובדים בשום דבר. אז אתה צריך לעשות מה שנקרא בלשון האסטרונומים אפיסייקלים. מכירים את הדבר הזה על ההסבר של תנועת הפלנטות, תנועת כוכבי הלכת. אז כאשר התיאוריה הייתה שכדור הארץ במרכז, והשמש והירח, וגם כוכבי הלכת, וכן סביב הארץ, אז היו בעיות, תצפיות, תראו שנוגה, כוכב נוגה וכוכב חמה, יש לי בעיות. אז היו צריכים לומר, כן, זה באופן כללי הולך במעגל סביב הארץ, אבל יש עוד מעגלים קטנים שזה עושה. בתוך המסלול זה מעגל שהולך לכיוון השני, ואז למשל כוכב חמה הולך כיוון מסוים, הולך ממערב למזרח במסלול שלו, כמו כל כוכבי הלכת, והוא עושה לפעמים נסיגה כזאת ועושה מעגל קטן, זה אפיסייקל, מעגל נוסף.
המעגל הנוסף נקרא, נכנס בלוגיקה, בלשון, של תירות דחוק. כאשר יש לי כלל והכלל לא עובד, אז אני אומר, במקרה הזה זה עושה מתנהג אחרת. אז בעצם כבר מיותר כל העניין של הכלל. כן? אז אומר, זה בדיוק מה שהוא אומר כאן, הוא צריך להאריך כי הוא רצה לעשות כללים ולא הצליח. אמנם לפי מה שנראה לי עיקר דינא דגרמי, אלו אינו אלא כנסא דרבנן, אין צורך לחלק לשום חילוקים, הולך עכשיו. והדבר שעשו הראשונים בעבודת פרך, מוחק השח בבת אחת בצורה אלגנטית מאוד. ממש יש לו פתרון יפהפה. קודם כל הוא אומר, גרמי זה דין דרבנן, זה דבר אחד, וחילקו שאר הפוסקים, זה בדבר שחכמים כנסו בדבר שהיה נראה להם שהוא שכיח ורגיל, וכי היגבנה, ואין לדמות גזרות חכמים זו לזו, על כן חזרתי לאחוריי מלעשות החיבור עליו. היא כבר לא היה לי חיבור, מצאתי משפט אחד שמסביר את הכל, אין לי חיבור. והאם כל זה אמרתי להביא דברי הרמב"ן בדינים השייכים לסימן זה. והנה מתחילה הדבר, הבאר. שדינא דגרמי אינו אלא מדרבנן. אז קודם כל אומר, זה הדבר העיקרי, שזה קנס. אני רוצה לדלג על מוכל שטרות, על הנפקמינות, אם זה דרבנן או דאורייתא. אז הוא אומר, טוב, זה עדיין הפלפול שלו, אבל איפה ראש? אומר שגרמי, הרמב"ן אומר שגרמי וגרמא זה אותו דבר. האמת היא, השח פה מדבר על הדין של דאורייתא ודין דרבנן, והאם יש הבדל בין גרמא וגרמי. השח אומר דבר אחד, אני אגיד לכם בקיצור את מה שאומר, הוא בעצם אמר את זה כבר בהתחלה, וזה עולה מדבריו בכל העברית הענקית הזאת, שאין הבדל בין גרמא וגרמי. אתה לא תתחיל לחפש את המידה של הגרמה ושל הגרמי, האם אני גורם יותר או שגורם פחות, זה לא העניין. העניין הוא אחר לגמרי. העניין הוא מה הזיקה בין שלושה דברים, לא שני דברים. תמיד אנחנו חושבים שכאשר מדברים על גרמה וגרמי, יש זיקה בין שניים. מה השניים? העושה והתוצאה. או אם תרצו העילה והעלול. אבל צריך לדעת שיש עוד דבר אחד,
וזה גם הרמב"ן, אותו דבר הרמב"ן אומר את זה, רק השך אומר שזה מדרבנן. הכוונה של העילה, המעשה של העילה והעלול. או שאולי במקום כוונה נאמר המודעות של העילה, העילה והעלול. זאת אומרת שאנחנו מדברים שבן אדם חייב על איזשהו דבר, הדבר תלוי גם במצב התודעתי שלו. והשאלה היא באיזה מידה הוא יודע שהדבר שהוא עושה יזיק. ואז האדם יכול לחשוב, הדבר שאני עושה ודאי יזיק. הדבר שאני עושה קרוב לוודאי שהוא יזיק. הדבר שאני עושה עלול להזיק. הדבר שאני עושה רחוק מן הדעת שהוא יזיק. היום יש דבר כזה במרכז החוק הפלילי ברצח. העבירה של רצח בכוונה תחילה שונתה בחוק, ויש מה שנקרא המתה בקלות דעת. מה זה נקרא המתה בקלות דעת? זה נכנס למלא חלל גדול, שהאדם לא רצח את השני בכוונה, אבל מה? זה היה אכפת לי. כן, אז ה... מה ההבדל בין זה לבין הריגה ברשלנות? המתה בקלות דעת היא יותר חמורה. זאת אומרת, זה כמו מזיד, רק לא התכוונת להרוג, לא היה אכפת לך שוב. וברשלנות? מה? וברשלנות? אתה לא ניסית למנוע מספיק, זאת מדרגה יותר נמוכה. אתה לא בדקת שאין בן אדם כאשר שפך המים, כאשר עשית קיצוץ, כאשר התחלת לתקן את החשמל. אבל המתה בקלות דעת, אתה ידעת שיש שם בן אדם, לא אכפת לי. לא התכוונת להרוג אותו. עכשיו, הרעיון, אבל שוב פעם, זה לא כללים, מה שיש בחוק, מה שנחמד מאוד, זה לא שיש שם כללים, אלא הם מנסים ללמוד ממקרים. אז באמת הם הולכים בדרך הזאת, שאני הולך, אני לומד מהפרטים אל הכלל, אבל בכל אופן, באותו רגע שאני מצרף את כוונת האדם, זה מקל עליי בהרבה. מתי אני אומר שזה גרמי? שהוא חייב לשלם כאשר הוא רשע. כן, אני אומר שהאדם רשע במה שעשה. הדבר הזה ברור? יופי. עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו ראינו... זה רק סדרה משפטית או שזה... מה? זה עניין של להחשיב את הכוונה או את המודעות. זה רק בגלל שאנחנו עוסקים בעניין משפטי, ובמשפטי באופן כללי יש חשיבות לכוונה, או שזה קשור לקשר בין העילה לעלול, הכוונה. אם הכוונה קושרת יותר את העילה לעלול, השאלה שאתה שואל את השאלה מעניינת, זה אולי תלוי במחלוקת הרמב"ן והש"ך. השך מאמץ את דברי הרמב"ן, אבל אומר שהכל דרבנן, והרמב"ן אומר שזה דאורייתא. אז אם אני אומר שזה דרבנן, זה מין עונש כזה על אדם שהתנהג בקלות דעת. אם אני מדבר על הרמב"ן שאומר שזה דאורייתא, יכול להיות מילה זה שזה מגדיר את הקשר בין העילה והעלול. כן, הבעיה כמו שאומר של הרמב"ן, שהרמב"ן לא מוצא כלל עקבי בדבר הזה. אבל אם אני אומר שזה רבנן, אז רבנן לא צריכים לעשות כללים, הם אומרים במקום שנראה להם שהיה רשע. מה ההבדל בין זה לבין התוספות? תוספות לא מדבר על הרשע, תוספות מדבר על המידה של הקשר בין העילה והעלול. והרמב"ן והמשך בהמשך, עם צבר ראשוני שאומרים שמדובר פה על כוונה, הם אומרים שזה דין דרבנן, אני לא צריך למצוא בזה כללים, אלא איפה שאני אומר שהיה פה מעשה רשע. עכשיו יש כאן דבר שראינו, שאבי נזר כותב את יהובה בנאות הדשא. ראינו את זה בפעם שעברה, אני פשוט חוזר על זה רק לראות את התכלית. מה זה מלאכת מחשב? הוא אומר, אני לא כרגע לא מדבר על הקושייה, זה לא ענייני, אבל הוא אומר שהמלאכה בעולם, בריאת העולם, הייתה כמו מתיחה, המותח חבל דק, שנעשה דק, כמו כן התמעט האור האלוקי במה שהתרחק מהסיבה הראשונה. זאת אומרת,
מה, איך העולם נברא. לפני שהעולם נברא, היה רצונו של הבורא. כשאתה חשבת, תפסת את רצונו של הבורא, אז ברור שמי עומד מאחורי רצונו של הבורא? הבורא. כשאתה רואה את הבריאה, ואתה אומר, כן, הבריאה היא רצונו של הבורא, אבל אתה רואה פה את הבורא? לא. איך אתה רואה את ידו של הבורא? אתה יכול להסביר את הבריאה לגמרי בלי הבורא. הבריאה מתנהגת על פי חוקים שלה. ולכן, אם אתה שואל שאלה, מדוע כשראובן יורה כדור, מדוע הכדור פוגע באדם, האם זה רצונו של הבורא? אז אתה אומר, לא, זה חוק טבע. ואתה לא, רוב האנשים לא שואלים את עצמם, אם זה חוק טבע, האם זה אומר שזה רצונו של הבורא. ואז אתה יכול לומר, כן, זה רצונו של הבורא באופן כללי, שדבר שכשאבק שריפה מוצת אז הוא מתפשט, אז יוצר גז אם הוא בוער מהר ומתפשט, ורצונו של הבורא זה כוח הפעולה והתגובה שהכדור יעוף קדימה, ואז כעקובת וחוקים אחרים גורמים את זה שזה יפגע באדם ויערוב אותו. אבל הנקודה היא שבעצם אני רואה את הבריאה בעצם בלי הבורא. כדי להמציא שזה רצונו של הבורא, אני צריך תיאולוגיה, אני צריך פילוסופיה. אבל כאשר אני רואה את הירייה בכדור, אני יכול להסביר את זה שזה פשוט ככה טבע בנוי. אלה הם חוקי הטבע, זה פשוט כך. אז זה מה שקרה בבריאת העולם. בבריאת העולם, בריאת העולם הוא תהליך של הסתרת האור האלוקי. עכשיו הוא אומר, וזה מלאכת מחשבת. ותסתכלו בהערה הזאת, כי היא הערה גאונית. ועל כן הייתה חשובה מלאכה, כמו שחשובה מלאכה אצל האדם, שמצמצם מחשבתו בלמתת מלאכות שבענייני העולם הזה, ונחשבת ירידה לגבי נשמת האדם, ועל כן דווקא מלאכת מחשבת עשרה תורה. כלומר, כשאדם חושב, האדם מדבר, אז אתה רואה את האדם שחושב ומדבר. אתה יודע שזה הוא. לא רק אתה מזהה את הקול שלו, לסגנון הדברים שלו והחשיבה שלו וכן הלאה. כשאדם עושה מלאכה, אז יש שני סוגים של מלאכה. מלאכה שאתה רואה שהוא עשה אותה, ומלאכה שאתה לא רואה שהוא עשה אותה. מה מבדיל בין שתי המלאכות? אני לא זוכר אם דיברנו על זה או לא, אבל באומנות היפנית, באומנות הקרמיקה היפנית, אז האומנים הכי גדולים, שבאמת המוכשרים והוותיקים והמנוסים והמפורסמים ביותר, כשהם עושים סט של כוסות קרמיקה, או כוסות חרסינה, אז אף כוס לא דומה לשנייה. יש פגם קטן בכל כוס, שינוי, שמייחד את הכוס הזאת מכוסות אחרות. למה? זה עניין של הפילוסופיה היפנית. שזה יראה שזה מעשה אדם, ולא מעשה מחומר, כן, זה לא בדיוק, זה עוד לפני התפיסה, הם עושים את זה בכוונה, וכל האומנות של האומנים היא לעשות את זה במקום נכון שזה יבלוט, אבל לא יותר מדי, כלומר שזה יראה שזה אומנות ולא רשלנות. עכשיו, אז לכן יש ייחוד שמחבר את העושה אל המעשה. כן, אז אני יכול לדעת, מומחים לאומנות, אז הם אומרים, אנחנו יודעים שמי שעשה את הכוסות האלה זה אומן יפני מסוים, הם יודעים לזהות את זה. איך הם יודעים לזהות את זה? על פי הפגמים. יפה. עכשיו, אבל מה אם הם היו עושים את זה ממש, כל הכוסות שוות דומות אחת לשנייה? ואז אומן אחד היה מעתיק אומן שני, או שבתחרושת כזה, סדנת ייצור של כוסות, היו אחד עושה כוס אחת, אחת עושה כוס שנייה, כולם מחברים אותם לסט, מצרפים אותם מוכרים אותם. אתה לא יודע מי עשה כל כוס. במקרה הטוב אתה יכול לדעת מאיזה בית ספר זה בא, מאיזה בית מלאכה זה בא. אבל מי עשה כל כוס, אתה לא יודע. אומר אבן עזר, זה בדיוק הדבר. אתה רואה את העולם ואתה לא רואה את הבורא.
ברור? זה הדבר הגאוני שאומר אבן עזר כאן על מלאכת מחשבת עשרה תורה. בוא ניקח את הקרשים של המשכן שמצופים זהב. האם יש מקום שכל קרש יהיה שונה קצת מהשני, וכך אני אדע מי האומן שעשה את הקרש הזה? מה פתאום? הם צריכים להיות מדויקים ושווים, ויחדיו יתאמים אל ראשו, אל הטבעת האחד. הם צריכים להיות אחידים לגמרי. וכתוב שאמה וחצי האמה זה האורך של הקרש, ובפעת בצד צפון ובצד דרום יש 20 קרשים, וזה 30 אמה. אם כל המידות של התורה הן מידות מדויקות, אז אין לי בכלל חופש. אם אני אומר שיש אמה וחצי רוחב הקרש, אז 20 קרשים זה 30 אמה, ואם יתחילו להיות רווחים, זה יהיה יותר מ-30 אמה. ואז הקיר השני לא יעבוד, והמערב לא יעבוד, או המערב מחבר את הדרום והצפון. אז לכן, מה אני צריך לומר לגבי המשכן, שזה מלאכת מחשבת, שהאנשים שעשו את הקרשים, לא יכולת לזהות מי עשה כל קרש. מה אתה כן יכולת לומר? אני רואה מתוך העבודה, שזה עבודה מבית מדרשו של בצלאל. כן, בצלאל עשה את העבודה, אבל אני לא יכול לדעת כל קרש איפה הוא נעשה. ברור? ואותו הדבר לגבי יציקת הכפורת והארון. כתוב שבצלאל עושה את הכל. אני לא יודע אם זה נס כזה שבצלאל יכול לקחת משקל כזה של זהב ולצרף אותו לבד. או יכול להיות שהמון אנשים עבדו על זה. עם פטישים עבדו על זה ככה, או במנורה. לא אומן אקסרסייז. למה זה בצלאל? מכיוון שאין לאנשים ייחוד. וגם בצלאל זה רק מכיוון שהמתחרושת שלו הוא יש לו מאפיינים, אבל לא שהוא כבן אדם, אני אומר, אני רואה שזה העבודה שלו, כלומר אני אקח זכוכית מגדלת, ואני אעבור אל המנורה, ואני אגיד, הנה, את החלק הזה עשה בצלאל בעצמו, ואת החלק הזה עשה פועל אחר. אף על פי שבוודאי, אם אני אקח זכוכית מגדלת חזקה מספיק, יהיה הבדל ביניהם, אבל אני לא יכול לקשר את ההבדל לבין האדם שעשה את זה. ברור? אוקיי, אז זה מלאכת מחשבת. זאת אומרת, מה זה מלאכת מחשבת? אני עכשיו חוזר על ההגדרה. מלאכת מחשבת זה עבודת אומן, לא אומן. עבודת אומן, אתה יכול לזהות את האומן על פי העבודה. עבודת אומן מהרעיון שלה, שלא תזהה את מי שעשה את זה. כאשר מישהו חותך קרש ישר והוא אומן, אז הוא עושה את זה לא ישר כל כך, ושזה יהיה אומנות. אבל כאשר יש אומן שחותך קרש, הקרש רוצה להיות בדיוק כמו כל הקרשים האחרים, לעמוד יחד עם הקרשים האחרים ולהיות קיר, אז אין הבדל בין התפיסה שלי בישר לתפיסה שלך בישר. ולכן שנינו צריכים להבין שישר זה אותו דבר, וכך לחתור. יש באלו מציאס, קירות של בעל הבית וקירות של נחתור, ודברים, כלי הפרוריה. בוודאי שאתה חייב בשבת גם על מלאכה שלא של ארטיזן. מלאכה, אדם שהוא עושה דברים בסגנון שלו, גם יהיה חייב בשבת. זאת שאלה גדולה מאוד, שאלה מאוד מעניינת, אבל קודם כל זה כתוב במשכן. והדבר הנוסף לגבי שבת, השאלה מתי זה ייחשב כלאחר יד. כלומר, מתי הישר שאתה חותך ייחשב כל כך עקום שזה כלאחר יד? זאת שאלה. אז שוב פעם, כאן זה גם כן צריך, זה יש ספקטרום, יש דבר שבדעי שהוא כל כך מוגזר שאתה עושה את זה כשזה כלאחר יד, ויש דברים שעדיין בגדר הנסבל. אבל למשל כתוב שאם אתה עושה בשמאל, אז זה דבר שהוא כלאחר יד, אתה כותב בשמאל זה כלאחר יד. דבר אחר שאתה עושה בשמאל זה לא כלאחר יד. מדוע? כי הכתיבה בשמאל היא כן קשורה לאדם שעושה, היא אופיינית לאדם שכותב. אתה רואה שאדם שכותב בשמאל הוא כותב אחרת מאשר אדם שכותב בימין. אפילו שהוא כותב כתיבה תמה ומיושרת והכל, אבל אתה רואה שזו כתיבה ייחודית. אז ממילא בכתיבה זה לא מלאכת מחשבת. עכשיו בואו נמשיך.
אם אנחנו נמשיך את הרעיון הזה, אז בשבת, על כל פעמים, מה שאתה אמרת, אתה צודק. אבל ברור אחד, וברור דבר אחד, שככל שאני פחות ניכר בתוצאה, ככל שפחות אפשר לזהות את התוצאה אליי, באופן אישי, כך זה יותר מלאכת מחשבת או פחות? יותר מלאכת מחשבת. כך זה יותר מלאכת מחשבת. זאת אומרת, מלאכת מחשבת זה לא שאתה תזהה את המלאכה אליי. עכשיו, אתה תגיד, זה רק שאני פוגם. מה קורה כשאני עושה, וואו, דבר כזה מדהים שרק אני יכול לעשות? אז למרבה התדהמה, גם זה לא מלאכת מחשבת. ולי שראינו איזה פעם באיזה עיתונות. לפי זה הדפסה תלת מימדית, זה הכי מלאכת מחשבת. ככל שהתעשייה מתקדמת, זה יהיה יותר מלאכת מחשבת. בלי ספק. כתיבה במחשב היא יותר מלאכת מחשבת מאשר כתיבה ביד. מה? כתיבת שתי אותיות במחשב? או לאו דווקא שתי אותיות? אני לא מדבר על זה, אני מדבר כתיבה שזה לא בכתב יד, אלא זה יוצר אותיות מוכנות מראש, על זה אני מדבר. וזה נחשב, אם מישהו כתב בזה שתי אותיות? כן, זה עכשיו כתיבה. הנה, כתוב כך. בשבת ע"ד, בכלל גדול, אמר רב אבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, הטובה צמר שעל גבי בהמה חייב שלוש חטאות. אחת משום גוזז, ואחת משום מנפץ, ואחת משום טובה. רב כהן אמר לו, אין דרך גזיזה בכך, כי לא גזלת במספריים, אלא אתה תולש את זה מהבהמה. ואין דרך מנפץ בכך, שאתה מנפץ מהבהמה, מנפצים זה להפריד לחוטים. על זה כאשר גזלת כבר, יש לך גזיזה, אתה מעביר את זה במסרק. וזה המנפץ, ואין דרך תביעה בכך, ולעשות חוט אחד. מהשיער של העיזים, זה עושים אחרי הניפוץ, לא מהאור של הבהמה. אז לכן הוא פטור, לא חייב שלוש, הוא פטור על הכל. ולא, והתניא משמד רבי נחמיה, שטוף בעיזים וטמון בעיזים. זאת אומרת שהם עשו, כך הם עשו במשכן, עלמא תביעה על גבי בהמה שמה תביעה, חוכמה יתרה שאני. הרי שוב, מלאכת מחשבת כתוב במשכן, אז כתוב שחוכמה יפרה שאני. ברור, למה באמת במשכן זה היה כשר, כשהם תבעו את זה על העיזים, היא חוכמה יפרה שאני. אומר רש"י, חוכמה יתרה כדכתיב בכל אישה חכמת לב בידיה תבוא, אבל להדיות אין דרכו בכך, והבי כלאחר יד. התוספות חוכמה יתרה שאני, והעושים אותה, מי שעושה דבר בחוכמה יתרה, בטלה דעתם אצל כל אדם, הדרין ומצניע גבי אנשי הוצר. שואל החלקת יואב בפונטרס קבא דקשייטה, יש לו בסוף חלקת יואב, יש לו דוס 103 קושיות. אז הוא אומר, מה פירוש מה שאומר התוספות? הרי במשכן כתוב,
מלאכת מחשבת. מאיפה אני לומד? זה מהמשכן. ובמשכן כתוב שעשו את זה מעל העיזים. אני טוען, אני תרצתי את זה כל מיני תירוצים, אבל אני חושב שהתירוץ הנכון הוא מה שאומר אבני נס, שהשאלה היא מה שאתה עושה ניכר שהוא שלך. כולם אומרים, וואו, רק האומן הזה יכול לעשות עבודה שכזו. אם כן, זה לא מלאכת מחשבת. אז זה תלוי באיזה סביבה אתה נמצא. אם אתה נמצא בסביבה של המשכן, שכולם שם חכמי לב, כולם שם אומנים מדהימים, אז כשהאומן עושה מעשה אומנות מדהים, יודעים שזה הוא? לא, זה כולם עושים. תחשבו על, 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 לא על האומן היפני, אלא על האומנים היפנים. זאת אומרת, הם יושבים בשוליות, במקום שעושים חרסינה, הם עושים את הדברים הכי מדהימים בעולם. אז כולם יודעים לזהות את השושלת באמת בסין, אבל כולם יודעים ממתי זה ואיפה זה נעשה. מה הם לא יודעים? מי הבן אדם? אלא אם כן הוא עושה את, את החתימה שלו, את השגיאה שהוא עושה. אז הרעיון הוא, אם כולם עושים את הדבר הנהדר הזה, זה מלאכת מחשבת. אני לא רואה את הבן אדם. במשכן זה באמת היה כך, כתוב בכל אישה חכמת לב בידי הטבלו. אז זה היה הסטנדרט של המשכן, ולכן אי אפשר לזהות האישה הזאת שהיא עשתה את הדבר. אבל כאשר אנחנו מדברים בימינו, שמישהו עושה דבר כזה, אתה מיד מזהה אותו, וזה מה שכתוב בטלה דעתו, כי יש אחד שעושה את זה. זה לא אסכולה שעושה את זה, זה אדם אחד שעושה את זה. דבר מדהים, אבל זה לא מוגדר. מה? דבר מדהים, זה לא מוגדר פשוט על פי מה שרוב האנשים לא עושים. אז אם כולם עושים זה, זה תלוי. אז עכשיו אתה שואל מה זה נקרא הסביבה. ולגבי מלאכת המשכן, הסביבה היא עושה המשכן, זה ברור. כי בעולם לא עשו דברים כאלה, זה רק במשכן. בעצם זה לא מדהים מה שהם עשו. מה? הם עשו את זה, אז זה כבר לא מדהים. זה מדהים כלפי מישהו אחר. אם היו באים לארץ כנען ומראים מה שעשו במשכן, הם היו נדהמים. אבל אנשי המשכן ידעו לעשות את זה. אז השאלה, מה קורה כשאתה מקבץ אנשים במקום אחד, הם כולם אנשים מדהימים? שאלה מעניינת. אבל בגדול, מתי זה לא מלאכת מחשבת? שאני רואה שאתה עשית את זה. זה ברור? כן. יופי. אוקיי, לכן. מן הסיבה הזאת, הרעיון של נזק והרעיון של מלאכת מחשבת הם שני רעיונות הפוכים. זאת אומרת, כאשר אדם זורה ורוח מסייעתו. אז בוא נניח שיש לך אדם עם המון כוח, עם ידיים ענקיות, כמו הידיים של רבי ישמעאל בן קמחית. כך כתוב, היה כהן גדול והיו לו ידיים ענקיות. אז האדם הזה, כשהוא זורה לרוח, אפילו באגרופים שלו, הוא יכול לזרות, ואולי עם פחות רוח. רק מהתנופה של הידיים שלו הוא יכול לזרות. אז רואים שזה הוא עשה את זה, זה מה שאמר התוספות, זה לא מלאכת מחשבת. אדם שזורה בלי רוח, זאת לא מלאכת מחשבת. למה? כי זה אופייני לאדם הזה בלבד. אבל מה קורה אם אדם זורה לרוח? זורה לרוח, כולם עושים כך. ומאחר שכולם עושים כך, זאת מלאכת מחשבת. עכשיו השאלה היא, האם הדבר הזה הוא גרמה או לא? האם הדבר הזה נחשב גרמה? מתי דבר נחשב גרמה? כשהוא לא פעולה ישירה. זאת אומרת, מה אתה צריך להראות לי? כשאני מדבר על גרמה, אז אתה צריך, מה יש מול גרמה? פעולה ישירה בידיים. כדי להגדיר גרמה, נושא של גרמה בביקוח, גרמה, גרמי, כוונה, רשת, כל זה. אבל מה נמצא במרכז של הרשת הזאת? דבר שהוא ישיר בלי ביקוח. ואז אני אומר, כל מה שקשור לזה, השאלה היא שנחשב מעשה או לא נחשב מעשה. זה ברור? יופי.
האם בזורה יש לי פעולה ישירה שהיא בלי ויכוח? לא. לא. כי אדם שזורה בידיים גם ישמעאל בן קמחית. זה לא יעזור. זה לא ימלט מחשבת. מדוע? בגלל ש... רק הוא עושה. זה ברור? רק הוא עושה כך וזה לא מלכת מחשבת. מה זה מלכת מחשבת? אדם שזורה לרוח. אז מהי הפעולה הישירה שלי במרכז כל הזורה? זה זורה עם רוח. אין לי פעולה יותר ישירה מזה. מה הקשר בין פעולה ישירה ל... יצירה מחשבת, כאילו... מלכת מחשבת. אני מסביר. פעולה ישירה זה פעולה שמערבת בתוכה כמה שפחות אחרים, כוחות אחרים. הפעולה הכי הכי ישירה בעולם זה רק האדם בעצמו. השאלה אם יש פעולה ישירה, מהי הפעולה ישירה של זריעה? שעליה אתה בוודאי חייב בשבת. זה כשהאדם בעצמו זורב לרוח. אבל על זה אמר התוספות שזה לא נכון. כי כשאדם זורה בלי רוח, אז מה זה יהיה? זה לא יהיה זורה. כי זה לא מלאכה. הנה פה, כשגורם לזרוח הוא בסייעתו. אבל לעושה מעשה של זריעה בפני עצמו, זה לא נקרא זורה. בגלל שזה מלאכת מחשבת. נכון. אז בגלל שצריך מלאכת מחשבת. ולכן, אותה. מה זה הזורה שיהיה במרכז? זה זורה עם רוח. עכשיו, כמובן שאני יכול לדבר על זורה בגרמה כלשהי שהיא יותר רחוקה מזה. אבל הזורה ורוח מסייעתו זה המרכז של כל העניין. כי בעצם את הדבר הכי מרכזי שיש, אני לא יכול להביא בחשבון כי זה לא מלכת מחשב. זה מה שהסביר התוסף. יופי. עכשיו, אבל מה קורה בהבערה, בנזיקין? אנחנו הסברנו את הדבר הזה שזה הפוך לגמרי. העניין של נזק הוא לא שאין על זה את החותם של האדם, אלא הדבר שיש את החותם של האדם, את חותם גסות הרוח שלו, את החותם של חוסר האכפתיות שלו, את החותם של העשיר שבא לעני ולוקח את כבשת הרש. מצפצף על העני ואומר חבל לי לקחת כבשה שלי ולוקח את הכבשה של העני. מכיר את הסיפור דו? כן. אז זה חותם של אישיות. זאת אומרת בעצם מזיק שאני אומר אני לא רוצה שאתה תהיה המזיק. אז אתם זוכרים מה שאמר הרמב״ם במורה נבוכים? אני לא רוצה שאתה תהיה המזיק הזה. זה הפירוש לא תהיה אדם שהאופי שלו יצא מתוך המעשה כאדם שהוא מזלזל בממון של אחרים ודורך על אחרים. ברור? ולכן כאן הגרמה היא משהו אחר לגמרי. ואת, מה משותף לכל הגרמה? כל הגרמות משותף מודל סכמטי אחד. יש להם סכמה אחת, תוכנית אחת. מה הסכמה? משהו ישיר במרכז, ואז רשת שיוצרת את זה בשיתוף פעולה. בכל מיני שיתופי פעולה. אני אתן לכם דוגמה, שוב, מחיינו בעולם הזה. אני יכול, אם תהיה פה איזה חתונה של אחד מהתלמידים, ואני רוצה לבייש מישהו מן התלמידים, אז אני יכול לבקש מהתזמורת שתעצור לרגע, לבקש את המיקרופון, ולהגיד, התלמיד הזה הוא רשע מנובל, הוא עשה דברים אלה ואלה. יישתי אותו כמו שצריך בפניו. היום אני לא צריך לעשות את זה. מה אני יכול לעשות? שאני בווטסאפ, בקבוצות, ברשת החברתית. אז מה קורה? אני בעצם לא מבייש אותו ברבים. אני מספר לאדם אחד איזשהו דבר רעלה, ואז מה קורה? השמועה מתפשטת. איך? לא, זה לא נכון שמתפשט. היא לא מתפשט. אין. שמועה לא יכולה להתפשט. אלא מה קורה? הוא מספר למישהו ו... אנשים מפיצים את זה. זה אנשים, זה אין, אין, שמועה לא מתפשט. עכשיו השאלה, אני שפרסמתי על בן אדם שהוא עשה מעשה מביש בחתונה, וזה שאני כתב את זה בווטסאפ, לבן אדם אחד, יש הבדל בינינו או לא?
השאלה עד כמה זה נפוץ שאנשים יפזרו את זה בוואטסאפ. אם זה דבר ממש מזעזע, אז הם ודאי יפיצו את זה. אז לא, אין לזה. אז יש פחות, אבל ודאי שיש. מדוע? כי לא עשיתי את זה באופן ישיר. עדיין אני יכול לבוא ולהתחבא מאחורי הדבר שאומר, אתה יודע, זה באמת לא בסדר שזה, הייתי צריך לחשוב על זה. אבל הדבר הזה כל כך זעזע אותי, לא חשב, שלא חשב. אבל כשאני עומד בתחילה של התודעה מול מאות אנשים ואומר את הדבר הזה, אז אני עושה את המעשה ממש. אז לכן בביוש יש דבר שהוא ממש, אני עומד ומספר לכולם איזשהו דבר רע שמישהו עשה, ויש ביוש שהוא בדרך של רשת. כן. אותו הדבר בכל דבר, יש המעשה ממש ומעשה בדרך של רשת. שעשית דבר, זה התקשר לדבר אחר, התקשר לדבר אחר, התקשר לדבר אחר. עכשיו אני צריך קודם לחשוב מה הדבר הממשי, מה הדבר העיקרי, מתי זה הכי הכי. אז במלאכת מחשבת הכי הכי, שאני עושה מלאכה ולא רואים שזה אני, אבל זה בית אני, רואים, עדים רואים שזה אני, אבל במלאכה לא ניכר שזה אני. בביוש, שזה אסור, בכל מערכת הנזיקין, בין אדם לחברו, שבעצם מערכת של סכסוכים, אז האדם הוא במרכז, רואים שזה אני. מתי רואים הכי טוב שזה אני? מתי החותם שלי הכי ניכר על זה? שאני עומד ועושה את זה בעצמי. אבל כשאני מספר למישהו, ואותו מישהו מפיץ הלאה, אולי אני באמת לא מבייש, ואני סיפרתי רק לאדם אחד, ומי שרצה לקחת ולגרום בושה, זה האדם בדרג שניים, שלוש, ארבע או חמש. ברור? הדבר ברור, זה ברור לגמרי מה שאני אומר. עכשיו אתם מבינים את המשל. במזיקים, האדם שמזיק בגסות רוחו, שהוא לא חומל על ממון של חברו, הוא העיקר של הנזק. הוא הדבר הזה. המזיקים העקיפים, הם פחות, הם חלק מהרשת. אז לכן יש הבדל עצום בין גרמה בשבת, לגרמה בנזיקין. גרמה בשבת זה כאשר המעשה לא נעשה באופן ישיר. גרמה בנזיקין כשהעושה לא ניכר, כשאתה לא רואה את ידו של העושה. אתה לא רואה את הרשעות של העושה. ולכן מה הסביר הרמב"ן שזה מדאורייתא והש"ך שזה מדרבנן? כשאתה רואה את קלות הדעת ואת הרשעות, אז מה זה? זה גרמי, ועל גרמי חייבים. זה המשולש, האדם, כן? כן. אבל, כאילו, מה זה אומר אש בלי רוח? מה? כאילו, לא באמת, כאילו זה. אם אתה חושב רגע מה זה רוח, אז באמת את הדבר הזה. מה זה חשוב, מה זה רוח? אבל רוח זה תופעת טבע שלא אני יצר. עוד, אבל אם כאילו אני מדבר רוח מצויה, כאילו, יש כוח משיכה, יש רוח. יש הבדל בין כוח משיכה ורוח מצויה. ההבדל הוא שאת כל המעשים שאני עושה בעולם, אני עושה באמצעות כוח המשיכה. כוח המשיכה נוכח תמיד, בדרום בית ובחוץ. אלה הם חוקי טבע שהם לא תלויים במקום. רוח מצויה, איפה היא מצויה? איפה שהיא מצויה, ובתוך הבית היא לא מצויה. זאת אומרת, אני צריך... כשאני עושה דבר ברוח מצויה, אני מביא את זה למקום שהרוח מצויה והרוח תעשה. כלומר, הרב לא קורא לכל תנועה של אוויר רוח. מה, לא, מה של אוויר שמסוגלת לעשות שינוי. שהיא מספיק רצינית כדי לעשות שינוי. אז זה כבר רשת. זאת אומרת, אז אני בעצם הבאתי את האש לחרש ולקטן, הבאתי את האש לרוח, והרוח ליבטה את זה. למה מה שמעניין אותנו זה שהפעולה היא לא נקראת? זאת אומרת, בשבת או בנזיקין? בנזיקין, אם הפעולה לא רואים, כי אמרנו, הרעיון של התורה, שהתורה אמרה שצריך לשלם, נועד להרתיע, לא לפיצ. להרתיע את האדם, אל תהיה רשע. אז כשניכר שאתה רשע, אז אתה חייב לשלם. ככל שניכר שאתה יותר מזלזל ויותר רשע, אתה יכול להיות רשע, אבל לעשות להיות רשע בכוונה כדי שלא יראו ולא יראו שאתה רשע. לא, לא.
אני לא מדבר על לא יראו, אני מדבר על הרשע שלא אכפת לו. אני אשרוף לו את הבית, לא אכפת. הרשע שהוא שורף את הבית ולא אכפת לי, לא יעשה את זה עם הרוח, לא יודעת אש עם הרוח. יבוא עם לפית ויאמר, תשמע מוישה, בוא תראה, היה לך בית יפה, היה לך. הנה, עכשיו תראה מה שאני עושה לבית. ברור? כאילו, כן ולא. בראש שלי ברור שיש אנשים שהם רשעים, לא אכפת להם שאנשים ידעו שהם רשעים. נכון, זה הרשע הכי רשע. ואני אומר שהרשעות כמו השיר עם קצת הרעש. לא אכפת לו שאני ידע שהוא לקח את זה. לא, אבל גם הוא. לא אכפת, כאילו... בנזיקים זה הדבר הכי גרוע. כי ברגע שאתה מבין שלהזיק זה רע, ואתה מסתתר, אז זה כבר פחות. זה כבר לא כל כך. לכן יש היררכיה. הדבר ברור? כן. אז אנחנו עכשיו נשארנו רק בקושייה אחת, לתוספות ששאל הרי אבנו סכינור מסעו שהיא ניחם ברוח מצויה. אז אני חושב שכאן התשובה ברורה לפי מה שאמרנו, אבל אם לא נדבר על זה בשבוע הבא, תחשבו על זה בעצמכם. רגע, אחרי שטבע קטן. כן, אז אותו דבר. זה שעובר את כל העסק. זה רשת. יש מישהו באמצע, עוד בן אדם אחר באמצע? כן. ואז יש בן אדם באמצע, זה יותר חמור? לא, בן אדם או משהו שיכול להיות שיעשה ויכול להיות שלא יעשה. עוד זה בקרה, כאילו אני מבין. אבל גם זה סילטה ושרגה, ברור שהוא יעשה, כי אתה נותן למישהו שאין לו דעת, גם זה סילטה ושרגה, אז מה הוא עושה? מוצא מקום ומדליק אש. טוב, זה הרעיון שאנחנו מדברים עליו. ובשבוע הבא אנחנו רק נדבר על רוח מצויה ונסיים את ההקדמה לדיני נזיקים. אני חושב שיש לו עכשיו באמת משהו מבוסס שיכול להסביר את הדינים של נזקי ממון. זהו, עד כאן.